אולי לא. אולי כן. לא, אאו, אין לי נשק אפור. אני בא להציל אותך. אין לי נשק אפור. נשק אפור. יופי, טבע של מלא כדורים. או לא. ראיתי אותך, בוא לפה. נוק. אופס, גלעתי לך את הקיל. הכל בסדר. גיימינג, אנחנו רואים את הסרטון. שלום, אני פה, שלום לכל העולם. השאירו אותי פה לבד, איזה כיף, אני מדבר לה. היי אברהם, מה אתה עושה פה? חיכיתי לך. אתה אברהם?